שמענו עכשיו שהדר גולדין ובנייה שראל נהרגו בגלל הוראות פתיחה באש עקומות, מסוכנות, של גנץ ואלון, שאסרו על החיילים להגן על עצמם במלחמה בתוך עזה. אני פשוט מזועזע מהדבר הזה, איך זה עובר לסדר היום. וגם שכמה וכמה אירועים ביהודה ושומרון עברו ככה בשקט, ירו על ילד ונפצע בבית אל, עבר בשלום, אוטובוס נשרף בשומרון השבוע, זה גם עבר בשלום. איך ייתכן שחיילים לא מגיבים, איך הם בצומת אריאל, מפגע בודד עם סכין, הורג חייל, לוקח לו את הנשק, פוצע עוד, הורג עוד מישהו, מגיח לו עוד צומת וגם פוצע, והחיילים קפואים ולא מגיבים, וזה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את הדבר הזה. מישהו שם איזשהו ערכים מעל ערך החיים של הילדים שלנו. כאילו תואר נשק הוא יותר מערך של חיים, מישהו פה התבלבל לגמרי, לגמרי, והבלבול בערכים האלה גובה דמים, פשוט גובה דמים. עכשיו אנחנו נמצאים בפתחה של מערכה בדרום, חייבים מהר לסדר את הערכים בסדר הראוי והנכון. הילדים שלנו, החיילים שלנו, הם קודם, הם קודם. לא ייתכן שאנחנו נרחם על אלה שמפריחים בלונים ושורפים את השדות שלנו בדרום ורוצים להשמיד אותנו, ומצעירים שרוצים להשמיד אותנו, ואנחנו נפגע בחיים שלנו. אני קורא מפה לכוכבי, וקורא מפה לראש הממשלה ולשר הביטחון לקבל את ההחלטות הנכונות, כי החיים של הילדים ושל החיילים הם קודם לכל. תודה.